היי, שלום וברכה. יש פה שאלה ענקית. איך אומרים? כמו הפיל בחדר, elephant in the room, לא ישים לב. כתוב ככה, וישם משה את ישראל מים סוף, הוא מביא את המדרש רש"י. הסיין בעל כורחם מהים, אחרי קריאת ים סוף. למה? כי הם היו עסוקים בביזת הים. היה שם כל כך הרבה כסף וזהב ותכשיטים יותר ממה שהם לקחו ממצרים. בוא נסתכל על זה. יכול להיות? מה שלא ראתה שפחה על הים, ראו אלוקות בקריאת ים סוף. זה מה שמעניין אותם? כסף וזהב? והרי כבר היה להם 90 חמורים מלאים כסף וזהב. מה כל הריצה הזאת בשביל הכסף? איך זה יכול להיות? זה לא מובן. ואז מה? משה הכריח אותם ללכת. מה? כדי לקיים את המצווה וינצלו אותם? בואו ננסה להבין מה קורה פה. היום בעזרת השם נעמוד על דברים פופולריים מאוד. על הסיבה מדוע חב"ד לא אוכלים סעודה שלישית עם לחם, סעודה רצינית רק תואמים משהו. סעודה שלישית הרי מקובל בכל תפוצות ישראל. נסתכל איך זה לפי החסידות, מה הרבי מדבר על זה. ועוד נקודה שעליו בעזרת השם נעמוד, בנוגע לתפילות של עם ישראל, שזה אומנות. זה לא סתם מתפללים רק כשצריכים משהו. פשוט תמיד, עם ישראל תמיד מתפלל. בלי קשר אם הוא צריך. הוא מתפלל כי ככה הוא. מחובר תמיד להשם. לכן רש"י מביא מקורות כאלה שהתפילה של האבות היו רק ברמז. ויפגע במקום ההוא, ויעמוד. הוא לא מביא את הסיפורים האלה שממש התפללו, כמו שיצחק נעתר והתפלל על רבקה שתלד, או כמו שאברהם התחנן על סדום ועמורה. רק רמזים. למה? כי בדרך כלל עם ישראל מתפלל. זהו. שלום. תחילה בואו נעמוד על העניין הזה של סעודה שלישית בחב"ד. בואו נראה מאיפה המקור. כל גדולי ישראל, כל העולם, אוכלים סעודה שלישית וחב"ד לא. זה מהפסוק שכתוב, ויאמר משה אכלו היום, כי שבת היום להשם, היום לא תמצאו בשדה, על המן. יש פה 3 היום. אבל היום האחרון כתוב, היום לא תמצאו בשדה. טוב, בואו ננסה להבין. מה הכוונה? לא. ההסבר בפנימי, שהסעודה השלישית זה רב ודרייבין, זה כנגד עולם הבא. זמן שלמעלה מהזמן, זמן שאין שם אכילה ושתייה. ולכן בחב"ד לא טוענים פת, אולי קצת פירות, הרבי נוהג קצת פירות. מה שמעניין, שאדמו"ר הי"ץ מביא בשם הרש"ב את הדבר הזה שלא טומאים פת, ומיד אחר כך הוא אומר, ורבי יוסי יהיה חלקי מאוכלי ג' סעודות. זאת אומרת, איך זה מתחבר? שלא אוכלים, וישר הרבי הרש"ב מסביר אומר את דברי רבי יוסי. אז מה? מה קורה פה? ההסבר הוא כזה. חב"ד, חסידות פסקה כמו הרמב"ן, שימות המשיח זה לאחר תחיית המתים. וזה שאין אכילה ושתייה בעולם הבא, התורה, החסידות מסבירה שלעתיד לבוא, הנשמות יזונו מן הגוף. זאת אומרת, יהיה עיקר הגוף, יתברר את המעלה הגדולה שהוא מחובר והשורש שלו גבוה יותר מן הנשמה, והנשמה ניזונת ממנו. ולכן הטעימה המעט שיש, זה כדי להזכיר את החשיבות הגוף שיהיה בעזרת השם לעתיד לבוא. אז זה שלא אוכלים בסעודה שלישית, כי זה מעין עולם הבא ומעין יום כיפור, אבל עם זה יש לנו את החשיבות של הגוף, שלעתיד לבוא ויהיה חשוב. לכן נוהגים לאכול מעט מן הפרי. זה העניין בנוגע ל3 סעודות בחב"ד. ולמה חסידים ממשיכים ככה? כי מהדרים לעשות את מה שהרבי שלהם עושה. כמו שכבר הסברנו בנוגע לסוכות, שלא ישנים בסוכה, זה ההידור של החסיד לעשות מה שהרבי עושה.
עם כל השאלות האלה ששואלים, הרי יש אור גדול בתוך הסוכה, מקיף של בינה שהחסידים לא רואים, בסדר, הם לא צריכים לראות. הרבי שלהם מצטער לישון בסוכה, הם עושים מה שהרבי עושה. אותו דבר מישהו שאל פעם את הרבי, גם את השאלה הזאת, והרבי הסביר לו, כמו הסיפור של בגמרא בנוגע לסוכות, האם ההדס צריך לצאת מהמקום שלו, העלים שלו, 3 או 2, אז אחד האמוראים היה מהדר לעשות 2 כמו הרב שלו, אפילו ששלו זה יותר מורדר לפי השכל הישר, אבל הוא היה מהדר לעשות דווקא כמו הרב שלו. אוקיי, זו נקודה צדדית בנושא הזה. זה לא צדדית, זה חשוב, כי הרבה שואלים בנוגע לחב"ד, לא אוכלים, הרי נפגשים הרבה חב"דניקים בהרבה מקומות, בהרבה שבתות ביחד, ורואים שחב"ד לומדים. מה כן עושים בחב"ד? ברב ודרייבין? לומדים חסידות, מאמרים, שזה העין, עין, אין סוף. זה האכילה האמיתית של הנשמה לעתיד לבוא. אוקיי, בואו ניכנס עכשיו לשאר הנקודות שעליהן דיברנו. ההסבר הוא כזה. הרי הם קיבלו ציווי לקחת את כל הכסף והזהב של המצרים. למה? הרי כל המטרה של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה לדירה בתחתונים זה לברר את הניצוצות. ובתוך הכסף והזהב יש ניצוצות של קדושה. ועל אחת כמה וכמה אחרי שהם ראו את הניסים הגדולים בתוך קריאת ים סוף, הבינו האלוקות, ידעו כמה חשוב להוציא את הדברים עד המטבע האחרון שיש שם קדושה ולקחת את זה איתם לברר את זה. ועל זה בא משה ואומר, וייסעו לקח אותם בעל כורחם. בסדר, הגיע הזמן, עשיתם בסדר. עכשיו מתן תורה, משם לארץ ישראל, אז זה היה לפני המרגלים. אז באמת היו צריכים להמשיך הלאה, לקבל ציווי חדש, בעל כורחם, אפילו שהם היו עסוקים בבירור, אבל זה לא הזמן. יש מצווה חדשה, כמו שהשולחן ערוך אומר. בן אדם שואל ללמוד בישיבה, לומד כל היום, מתעמק בגמרא, כיף לו, פתאום אומרים לו, תשמע, יש מישהו בחוץ, צריך לעזור לו. מה יגיד? לא, אני עסוק מה פתאום? זה מצווה עוברת, צריך לסגור את הגמרא ולרוץ לעזור לו. יש מבצע חדש. לכן וישם בעל כורחם לקבל את התורה. עכשיו, אנחנו נעשה קל וחומר מיאז. אם שם מדובר על יהלומים וניצוצות של קדושה, מה אנחנו נגיד עכשיו בדור האחרון? על נשמות ישראל, שצריכים להציל הוד יהודי לקרב אותו להשם, עד שלא נקבל הוד הוראה ויסעו אותם בעל כורחה, יש הרבה עבודה. עד שנשמע הוראה חדשה שצריך להמשיך הלאה, זה העבודה שלנו, עבודת השליחות לקרב הוד יהודי. יום טוב.